אימון בריאות זו שיטה שיובאה לארץ לאחרונה, מבוססת מחקרית. מטרתה לעזור לאנשים לבצע את כל מה שהם רוצים לבצע. זאת אומרת, אם האדם רוצה לסגל לעצמו הרגלים אחרים של אורח חיים בריא יותר, אבל הוא לא מצליח, וכוח הרצון זה לא בדיוק הדרך היעילה במיוחד לעשות משהו לאורך זמן, אימון בריאות זה הכלי. ומה שאני עושה בשחר, אני עוזרת לאנשים קודם כל להחזיר את האמונה ביכולתם לעשות את השינוי הזה. להחזיר את האמונה שהבריאות שלהם בעצם נמצאת בידיים שלהם, והם אלה שיכולים באמת ליצור את השינוי. הסדנה החד פעמית כאן באמת נותנת להם כלים התחלתיים, להתחיל ולבצע, אנחנו יוצרים מעין מפת בריאות, שדרכה, א', הם לומדים להסתכל על מה שהם כבר יודעים לעשות, ודרך זה הם נטענים והם רואים שהם מסוגלים לעשות עוד שינויים, שוב, בלי קשר לכוח הרצון, אלא באמת דרך איזושהי הבנה עמוקה יותר של משמעות,